הבאים לליגת האומות לנשים, כאשר נבחרת ישראל מתארחת באסטוניה למשחק שפותח את משחקי נבחרת ישראל לנשים בליגת האומות. כדור הקרן עבור נבחרת ישראל, והנה 1-0, יופי של פתיחה כבר אחרי 6 דקות של כדורגל. ישראל 1, אסטוניה 0. זה בדיוק מה שנבחרת ישראל צריכה לעשות. כדור הקרן של עדן אביטל, ה-36 של הערב במדים הלאומיים, עוד הגבהה לתוך הרחבה, זה מסוכן, זה השתיים. מעולה, שער גדול, באמת, ואנחנו רואים את כמה זמן באמת היה לעצור את הכדור ולבעוט, ואף שחקנית אפילו לא נקשה אליה. שים את הכדור בתוך השער, זה הכל. סלימוג'יץ' עכשיו באגף הימני, אביטל לידה, סלימוג'יץ' הולכת לבד, סלימוג'יץ' גם כובשת את השלישי באדיבותה של השוערת האסטונית. יפה, גול גדול. נבחרת ישראל 3, אסטוניה 0, בתום שעה של כדורגל. זה מה שרציתי, זה מה שחיפשתי מהשחקניות שלנו, ואנחנו ראינו באמת כדררה 1-2 ובעיטה כמה שיותר על הרצפה, וזה השער שצריכה נבחרת ישראל לעשות. Neid peatada oli? Esimesed 2 olid lihtsalt magasime oma mänge maha ja ütleme nii, et natuke lollid väravad, peame üle vaatama, et עוד כדור מגיע לדר חליל. להכניס את הכדור לתוך הרחבה, כדור טוב. וזה מה שאני רציתי. באמת, עם כל העבודה שהיא עשתה פה במגרש. והנה, כדור הגיע לעברה, ואין, זה הכדורים שהיא צריכה, עם הגובה שלה, עם הכוח שלה. השחקנית הגבוהה מכולן מצליחה להגיע לכדור הזה, שמה אותו בפינה, 5-0 לנבחרת ישראל מול אסטוניה. והנה, אנחנו רואים פה שריקה של... הנה שריקת הסיום, נבחרת ישראל מביסה 5-0.